המנה האהובה על גרפילד היא לזניה, ואני הולך ללמד אתכם להכין לזניה פטריות בדיוק כמו שגרפילד אוהב. בואו נתחיל קודם כל ברוטב, שמכינים בקלי קלות, רסק עגבניות. עכשיו אנחנו צריכים פטריות. שמן זית כמובן, מלח ופלפל, הקפצה מהירה. אנחנו עוברים להכין את הבשמל שלנו. ציר חדש, נמיס מעט חמאה, קמח. בונים פה סוג של רוויחה. אנחנו מזליפים עכשיו את החלב פנימה. החלב חייב להגיע לרתיחה. מערבבים את החלב עם החמאה והקמח. לקחתי לי כלי יפה, שכבה ראשונה. רוטב עגבניות בנדיבות. את הפטריות שלנו. נסדר פרי סטייל מה שנקרא. קצת מוצרלה בשביל הכיף ושל המתיחות האלה. לפה לזניה. רוטב עגבניות פעם אחרונה. פטריה. רוטב בשמל. אם גרפילד היה פה, הוא כבר היה אוכל את זה ככה. אני מכיר אותו. מוצרלה מלמעלה. פרמז'אנו רג'יאנו. 45 דקות בערך בתנור, ואתם מוכנים? יאללה. וואה, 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 וואה. ורק בשבילך אני מכין כאלה דברים.